מצאתי את עצמי בתוך העסק שלי של הארט-לייף סטודיו, יותר ויותר יושב עם הלקוחות, בכלל הרבה לפני שאנחנו נכנסים לצילומים ועריכה, אני יושב איתם על הדיוק של העסק שלהם, על הדיוק של השירות שלהם, על הדיוק של קהל היעד שלהם, ומה הטרנספורמציה שהם באים לעשות פה בעולם. זאת אומרת, אנחנו, הרבה לפני שאנחנו צוללים לצלם תוכן, אנחנו יושבים על שנייה למצק ולייצב את היסודות של כל התוכן אחר כך יושב. וכשזה יושב לבן אדם טוב ומקליק לו ומרגיש לו מחובר למישהו, משהו, לטרנספורמציה, למסע שהוא עבר, אז פתאום התוכן יוצא לו כאילו בלי מאמץ. ופתאום התוכן נוגע באנשים בצורה מאוד מהירה, כי התדר של הפעילות שלו, התדר של ההוויה שלו, התדר של התוכן, ממגנט. כאילו היו מגיעים אליי, אחי, אני רוצה לצלם, יום תוכן, יוציא תוכן, והשאלה שתמיד אני שואל את כולם זה למה? למה התוכן הזה, מה המוטיבציה שעומדת מאחורי העסק שלכם, מאחורי השינויים שאתם רוצים לעשות באנשים, ומהר מאוד כאילו אפשר להסיר מהר מאוד את הכוונות הראשוניות של אוקיי, כסף, נכון, הכל טוב, אבל גם פתחתם את העסק הזה כנראה מאיזשהו כוונה הרבה יותר עמוקה מאשר רק כסף. יש פה משהו מבפנים. ובגלל שמצאתי את עצמי עושה באופן טבעי יותר ויותר את השיחות האלה עם הלקוחות שלי הרבה לפני שאנחנו צוללים ליצירת תוכן, החלטתי שזה הופך להיות החלק המרכזי בעסק שלי. ברגע שהעצמאי, בעל העסק, יש לו את השורשים האלה, ואנחנו מסדרים שנייה את המיינדסט, ועובדים על זה שמעתה ואילך, מה שמניע את העסק שלי זה שירות, מתוך מקום מחובר, ולא המרדף אחרי כסף והישרדות, הוא יוצא לדרך עם מיינדסט אחר. והמיינדסט הזה זה מה שמשנה את כל המשחק. זה שינה את כל המשחק עבורי, וזה משנה את כל המשחק עבור כל האנשים שאני עובד איתם. אחת הבעלות עסקים שהגיעו אליי מורה ליוגה, שבעצם יש לה המון ידע בפילוסופיה של היוגה, וכמובן היא כבר מורה ליוגה פיזית, לכל ההט היוגה כבר המון זמן, והיא יודעת בתוך ידיעה פנימית שהשלב הבא שלה, זה לא רק ללמד יותר יוגה פיזית ואסנות ותנוחות, אלא היא רוצה להעביר את הידע, שתכלס שחרר אותה מסבל. זה ידע על איך העולם עובד, איך ההכרה האנושית עובדת, איך המיינד עובד, ואיך המציאות עובדת, ואיך אני פועל בתוך המרחב הזה. והזיקוק שעשינו ביחד זה להבין איפה הידע הזה שהיא רכשה, פגש אותה בחיים ועזר לה להשתחרר מהסבל. במקרה שלה, זה היה עם הילדה שלה, עם צרכים מיוחדים. והטרנספורמציה המטורפת שהייתה שם, זה שהיא עברה מזה שהסיטואציה הזאת הייתה הדבר הכי נוראי, או אולי הכי קשה שקרה לה בחיים, הייתה שם נורא קורבנית, ואחרי שהיא למדה את הידע, שעשה לה טרנספורמציה מטורפת מקורבן ליוצר, וכפלטפורמה לצמיחה וגדילה רוחנית, ולדבר אולי הכי טוב שקרה לה בחיים, כי זה מה שהניע אותה להשתחרר מסבל ולפגוש את הידע הזה, שהיא התחברה למקום הזה, היא ידעה בדיוק מה היא צריכה לעשות. היא ידעה בדיוק שהשלב הבא שלה זה לעזור לאמהות שהיו במצב הזה שלה, לצאת מהסבל גם דרך הידע הזה. ויותר מזה, היא גילתה שזאת האחריות שלה, החובה שלה, ללכת ולעשות את הדבר הזה ספציפית בחוץ בעולם. אחר כך אנחנו יוצאים לצלם תוכן ולהבין את כל שאר הדברים. ובעצם מצאתי שאצלי זה מה שמהווה את האימפקט הגדול ביותר שאני עושה אצל אנשים. אז נכון, הצד של הצילום והעריכה הוא צד מאוד חשוב והוא צד מאוד חזק, אבל התשתית שבאה לפני הכל, זה המקום שבו אני נותן הכי הרבה ערך עם היכולות שיש לי. יש לי הרבה יכולות, אבל גם חברוי בפנים כלים וידע שרכשתי לאורך השנים, שכשאני אביא אותם לידי ביטוי בתוך הפעילות שלי כבר, סביר להניח, ואני כבר עושה את זה, ואני מניח שגם אתם, יש משהו שאתם עושים עם הפעילות שלכם, שהיא כבר היא שזורה לכם באופן טבעי בתוך הפעילות, שמביאה אימפקט הרבה יותר גדול מכל שאר הדברים הטכניים שאתם עושים בעסק שלכם. והשאלה היא למה אתם לא חוגגים את זה? למה אתם לא מביאים את זה לקדמת הבמה?
והשאלה היא, האם שווה לכם להביא את זה דווקא בשלב האבולוציוני הבא של הפעילות העסקית שלכם, לקדמת הבמה. אצלי לצורך העניין, זה מדובר פה בידע, מדובר פה בפילוסופיה, פילוסופיית חיים שאני מחזיק. והרבה המון שנים התביישתי לחשוף את הפילוסופיה הזאת ככה בפומבי. בתוך הפגישות, כן. אבל בפומבי, לא. למה? בושה, המון בושה. והשלב הבא העסקי הזה שלי, בעצם מזמין אותי להציג את הידע הזה בחוץ, ולעבור את מחסום הבושה, יחד עם הכלים שכבר יש לי, כי יש לי את הכלים להתמודד עם הקיבוצים האלה, וכבר התמודדתי איתם לאורך המון זמן. וכן, ולהכריז על זה שזה המוקד העסקי החדש שלי, זה הדגל החדש שלי. מה שאני עושה עם אנשים היום, זה לא רק יצירת התוכן, אלא בניית התשתית שלהם, מי הם, מה המסר שלהם לעולם, מה המסע שהם עברו, מה השירות המדויק להם להוציא החוצה. מי קהל היעד שהם הכי יכולים לעזור לו, ולחגוג את זה, להביא את זה לקדמת הבמה. ועכשיו, איך אני מתנהל עסקית ככה? איך אני יוצר תוכן כזה? וכל פעם מחדש, הכל תמיד מסתדר. כי מה שנוצר זה הלימה עם היקום, ועם החתיכת, אני מתחיל להתמצק יותר לחתיכת הפאזל, שנועדתי להיות פה בעולם, שעד היום אולי לא אפשרתי לעצמי להיות חתיכת הפאזל הזאת. א', כי אולי לא ידעתי, וב', כי יש לי כל מיני פחדים וחסמים להיות החתיכת פאזל הזאת, כי זה אומר גם לוותר על המון דברים, ובעיקר לוותר על האגו, שרוצה תוצאות מהר. כי בעולם הזה של העשייה מתוך שירות, והעשייה מתוך דרמה, זה נקרא מתוך עולם היוגה, אנחנו פועלים לא במטרה להביא תוצאות כאן ועכשיו מהר, אנחנו פועלים במטרה שהשירות הוא לנגד עינינו, והכסף הוא נהיה תוצר הלוואי של הפעילות שלנו. ובאמת במערב לימדו אותנו שמה שחשוב זה תוצר הלוואי. וזה ללמוד מחדש, זה ממש ללמוד מחדש, איך עסק דרמי צריך לראות בעולם, איך אני צריך להופיע בעולם, ומה הפעילות העסקית והמוצר שלי, ולמי אני עוזר, ולמה אני שואף כל יום כשאני קם בבוקר ויוצא החוצה לעבוד. האם אני שואף להשיג עוד עבור עצמי, או האם אני שואף לעזור. זה יוצא ממני החוצה, אני שואף לעזור ולשרת. אז אני חושב שהמטרה של הסרטון הזה, זה קודם כל לשזף את הבושה שלי ואת המבוכה שלי מול מצלמה, מה שקורה עכשיו. וזה גם להודיע שאני כרגע שם בפרונט ובדגל שלי את העזרה לאנשים, קודם כל בדיוק והקיול של מי הם בתור עצמאים, מה העסק שלהם, איך הוא יכול להיות שלוחה של מי שהם בתור עצמאים, והמסע שהם עברו והטרנספורמציה שהם עברו, עם שיטה מאוד סדורה. ואיך אני מביא את זה לידי ביטוי בשירות, ולקהל יעד מאוד מאוד מדויק בעולם. ואחר כך אנחנו נצא לעשות לזה תוכן. אז אני מזמין אתכם, קודם כל לרשום בתגובות איפה זה פגש אתכם. אם הייתם רוצים לעבוד איתי אחד על אחד, אתם מוזמנים בלינק למטה ליצור איתי קשר, או לשמוע עוד פרטים. ומה שהולך לקרות מעכשיו זה שאני הולך לחשוף ולספר כל פעם בכל הסרטונים פה, יותר ויותר על העולם הזה של מה זה עסק דרמי. כי כשאני התחלתי ליישם את העסק דרמי, את העקרונות של עסק דרמי בעסק שלי, מה שהתחיל לקרות זה שלוות נפש מטורפת. אני ארחיב על זה. בעניין כסף, בעניין שיווק, בעניין מחירות, בעניין היכולת שלי להיות מושפע יש כסף, אין כסף, מכל מיני בא לי ולא בא לי לעשות כל מיני פעולות בעסק. הכל הפך להיות מאוד הרמוני, מאוד שלב, מאוד בלי דרמות,
ששינה לי את החיים האישיים וגם את החיים העסקיים. והשפע נפתח לי בצורה בלתי רגילה. אז נתראה בסרטון הבא.